שלום לכולם, אני סרש, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך להתחיל לפעול לעבר המטרות שלכם. אם יש לכם יעד כלשהו, מטרה מסוימת, בין אם זה להתחיל להתאמן, להיכנס לכושר, להתחיל לאכול בריא, או כל דבר אחר שאתם יודעים שכשתעשו את זה, זה יקדם אתכם וישפר את איכות החיים שלכם. אבל בפועל אתם לא עושים שום דבר, אתם לא נוקטים צעדים, עושים פעולות, אתם פשוט רוצים לעשות את זה, אבל לא עושים. הסרטון הזה במיוחד בשבילכם. אני בטוח שאתם מכירים את זה, שיש לכם משהו שאתם יודעים שאם תעשו את זה, זה ישפר אתכם. זה יעשה לכם טוב, וזה פשוט יקדם אתכם בחיים. אבל אתם לא עושים את זה, ואתם אומרים לעצמכם שאין לכם זמן, שאתם עייפים מדי, שאין לכם את הכסף, שזה לא העיתוי הנכון, או מיליון ואחת סיבות. אז אם אתם רוצים להפסיק עם התירוצים, ולהתחיל לפעול לעבר המטרה שלכם, אז תעשו את הדבר הבא. צעד ראשון, תציבו לעצמכם מטרה. מה הדבר האחד שאתם רוצים כרגע, שהכי יקדם אתכם לעבר המטרה שלכם? אז אחרי שיש לכם מטרה ואתם יודעים מה אתם רוצים, מגיע השלב הכי קריטי. צעד השני, תשאלו את עצמכם שאלה מאוד פשוטה. מהו הדבר המינימלי, הכי פשוט, שאני יודע שאני יכול לעשות כדי לקדם אותי לעבר המטרה הזאת? מה שזה אומר, זה כשיש לכם את המטרה שאתם רוצים, תשאלו את עצמכם מה הצעד הכי קטן, מה הפעולה הכי פשוטה, הכי קלה שאני יודע בוודאות שאני יכול לסיים, שאני יודע בוודאות שאני יכול להשלים אותה. וכשיש לכם את הדבר הזה, את הצעד הקטן שאתם יודעים שאתם יכולים לעשות, הצעד השלישי הוא פשוט לפעול. אתן לכם דוגמה. נניח והמטרה שלי היא לרוץ 10 קילומטר. אז אני שואל את עצמי, מה הצעד המינימלי הכי פשוט שאני יודע שאני יכול לסיים שיקדם אותי לעבר המטרה הזאת? אז נניח בשבילי זה יכול להיות לעשות 3 ריצות בשבוע שכל אחת מהן היא 5 דקות. משהו פשוט וקל. נניח ואני רוצה משהו יותר פשוט שאני יודע שאני יכול לסיים, אני יכול לקחת מטרה של לעשות 3 הליכות בשבוע למשך 5 דקות. ואם אני לא בטוח לגבי האם אני אוכל לעשות את זה ולהשלים את זה, וזה לא כזה פשוט, אז אני אקח משהו יותר קל. אני אקח מטרה של להתלבש בבגדי ספורט 3 פעמים בשבוע. וזהו, זאת המטרה שלי, רק להתלבש בלבוש ספורט. עכשיו אני יודע שזה יכול להישמע קצת מוזר, מטרה של להתלבש בבגדי ספורט. אבל זה מאוד חשוב שתעשו את זה. מה שזה עושה, זה מחזק אתכם נפשית. זה מחזק את המילה שלכם כלפי עצמכם. שאתם קובעים לעשות משהו, ואתם עושים את זה. שקבעתם שאתם עושים ריצה, אז אתם עושים ריצה. בלי תירוצים, בלי אין לי זמן, בלי אין לי כסף, בלי לא עכשיו, בלי עייפות. אתם פשוט עושים את זה. לא משנה מה התנאים מסביב. מספיק שקבעתם לעצמכם מטרה, מספיק שאמרתם שתעשו משהו, אתם עושים את זה. ובשביל להגיע לרמה הזאת, תתחילו מהדברים הקטנים. ועם הזמן, תחזקו את זה יותר ויותר. את המיומנות הזאת, את היכולת לעמוד במילה שלכם כלפי עצמכם. אחרי שתוכלו לעשות את זה, תוכלו באמת להתמיד עם הרגלי בריאות, עם הרגלי כושר, הרגלי תזונה, וכל הדברים שיקדמו אתכם, תחיו את החיים שאתם רוצים. ואם אתם רוצים עוד כלים פרקטיים שיעזרו לכם להציב הרגלים ולהתמיד בהם, אני מזמין אתכם להוריד את המדריך שלי ליצירת הרגלי בריאות שכל אחד יכול ליישם בקלות. זה מדריך קצר וממוקד שיעזור לכם ליצור את ההרגלים שאתם צריכים, ויעזור לכם להתמיד בהם, באמת לחזק את המילה שלכם כלפי עצמכם. אז תלחצו על הקישור שמצורף לוידאו בשביל להוריד את המדריך ליצירת הרגלי בריאות. אני הייתי סרש, תודה רבה על הזמן שלכם, ולהתראה בסרטונים הבאים.